ותודה שחזרתם ליולדות בבית. נעבור מיד לגברת גרשוני, שכבר נמצאת בחודש התשיעי שלה. אני עדיין לא בטוחה איך אקרא לבוטן הצעיר שיושב לי כאן בבטן. האמת שיש לי כמה כיוונים לשמות מסוימים, אבל... מה זה? מה זה? יורדים לי המים! יורדים לי המים! צא מפה! צא מפה! נראה שגברת גרשוני יולדת ברגע לא צפוי. חברים, אתם עדים ללידה בשידור חי. די חמודי, די, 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 די. אתה כזה מתוק. אני אקרא לך ערן גרשוני. זה פשוט השם שתפור עליך. ברוך בואך לעולם, ערן גרשוני, ומזל טוב לאמך, גברת גרשוני. הלכנו לבקר את משפחת גרשוני לאחר כמה ימים. שלום ערן, איך גדלת? שלום, שלום, אני שמחה לראות אותך. היינו, מתי נראה בנוער עובד? ערן חמודי, יש עוד זמן, תחכה לכיתה ד', אבל יום יבוא ותהיה רכז נוער. ערן גרשוני אכן גדל ומימש את ייעודו להיות רכז נוער, אבל בעצמו. גרשוני הרגיש פגוע וגלמוד. משהו בו פשוט נשבר. עצמון לא היה מקומו. החיים האלה בלי לאהוב פה באמת ומקרוב. גרשוני שפך את ליבו, ומוקי הציע לו לעבור לדרך חדשה. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, לראות את עצמו. הדרך ארוכה ומפותלת, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, הפעם לא אפסיק ללכת, אני נופל וקם, נופל וקם. עובר גשר ועוד גשר, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, כמה ארוכה היא הדרך, אני אומר איתן עם ראש מועד. אומרים שאהבה בא רק מיליון לאחד, אומרים שאין סיכוי שהשמש עוד תזרח עליי, אומרים שאני אהיה פה עולם, אומרים שאברח, אומרים שישאר לבד, אומרים שלא מתאים לחיים, כי אין בי רצון לזה... איש מהר התאקלם גרשוני כרכז נוער בהר חלוץ והחל בסידור בעיות בקרב הנוער ביישוב. מפתירת בעיות במגרש הכדורגל... זה לא מספיק שחקנים! יש מספיק שחקנים, נשחק בכל זאת! אתה לא מבין שאין מספיק שחקנים, אנחנו נשחק! מוסבר לא סוגי, אתה לא מבין את זה! לא! אף אחד לא הולך לשום מקום, חבר'ה, גרשוני הגיע! דרך שיחות מוטיבציה... וואי,
גרשוני, אני לא יוצא בטיול. ומתן, אתה יוצא לטיול הזה. גרשוני, אני לא יכול וגם לא רוצה. נתן, אני קודם כל אני מאוד מוכזב. ואתה יוצא לטיול הזה, תשמע, זה לא עניין של רוצה או לא רוצה, זה עניין של יש לך קבוצה. מצאי גרשוני, אני לא חייב לצאת לטיול, אני לא רוצה, אני שונא טיולים! אז אני לא מדבר איתך. אוקיי? לא, אוקיי. סלח לי! עזוב אותי. אני יוצא לטיול. אתה תצא? כן. אחלה. נפגש במועדון הגבר. נפגש. וקלה בטיפול בבעיות השתייה בקרב בני הנוער הבוגרים. להצטרף עליכם, ככה כל אחד ישתה פחות, יאללה! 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 ערן גרשוני סיים 3 שנים נפלאות בהחלוץ עם פנים קדימה, למרות שבליבו הוא עדיין נתגעגע. גם אנחנו נתגעגע אליך, ערן, ואנחנו מודים לך בקרב ליבנו. בהצלחה, ערן. בהצלחה. ערן גרשוני, מפעל חיים, 2000.